פואט, שמעתי שהמשכת ואת בונה לך עולם אחר. אוי זו מדינה ומי זה שאיתך, אני רואה שאת שמחה, לא חשבתי להפריע. בפריים של התמונה כמעט נשברתי, את האמת שגם היה לי חלום שאת יושבת לידי בסלון ומחבקת. איך התפתלתי מכאבים של אהבה, לא אמרו לי שזה מסוכן. אבל בסך הכל בסדר, הכרתי מישהי אחרת שהצל שלה הוא את והחיוך שלה מזכיר לי את שלך, ואת כל הזמן חוזרת להסתיר לי את השמש. את לא שואלת אם אפשר, למרות שאת הלכת הרבה ממך נשאר. היי זוי, ערב טוב. שמעתי שאת חוגגת יום הולדת. האמת שזו התקופה לא הכי טובה לחגוג, אבל תהי חזקה, את תעברי את זה. אני מאחל לך המון בריאות ואושר, ושהשמחה תמיד תקיף אותך, ותישארי מקסימה כמו שאת. וזהו, המון נשיקות מכאן, יום הולדת שמח. זוי, מלא מלא מזל טוב, אני מתה עלייך ומאחלת לך את יום הולדת הכי כיפי בעולם, ושלא תשתנים בשביל אף אחד, אוהבת מלא ומתגעגעת. לזוי, מלא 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 מזל טוב, שמשיכי להיות חברה כזאת מדהימה ואני ממש אוהבת אותך. זוי זוי, מזל טוב, את חוגגת בר מצווה. אני מאחל לך שתמשיכי לגנוב לירדן את האבוקדו, שלא תגנבי לי ולבן את הכרובית, אל תנסי את זה, זה טעים מדי. הרבה בריאות זוי, ובאמת כל מה שרק תרצי, מזל טוב. בריאות, אושר, שמחה, תמשיכי להקסים אותנו בקסמייך המדהימים. כל כך הצחקת אותי בין השיחות הקטנות האלה, בין הכל. אני מבטיח לך שעוד נחגוג בגדול. הרשימה שלנו עצומה, היא לא נגמרת. את חייבת לי לפחות 3 פעמים פרוסדור ועוד המון המון דברים. אוהב אותך, נשיקות. מזל טוב זוי, תהני ביום הולדת, תחגיגי עם חברים ומשפחה. כל כך מצטער שאני אוכל להיות שם לחגוג איתך. וזהו. אני אוהבת אותך מכל הלב. ואני שולחת לך מתנה של אמא ואלזה. ומה את רוצה לאחל לה? מזל טוב. לא, אני רוצה לאחל לה שיהיה לך המון נשיקות והמון מזל טוב והמון מתנות של חת קרן. זוי, אנחנו אוהבות אותך, אנחנו אוהבים אותך כולם. מזל טוב מושלמת. שיהיה לכם הולדת מדהימה. מזל טוב זוי. היי זוי, מלא מלא מזל טוב, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, והלוואי שאני הייתי איתך עכשיו. אני אוהבת אותך ממש ומקווה לראות אותך בקרוב. מזל טוב זוי, מאחל לך אושר, בריאות, ושגם היום הולדת עם הקורונה תעבור בשמחה. היי זוי, רציתי רק לאחל לך מזל טוב ליום הולדת ושאני מתגעגע, ועד 120. נכון שזה לא קל עכשיו, אבל כיף גם בבית עם המשפחה וזה, ותכלס לא צריך יותר. וברגע שזה ייגמר, אז נעשה משהו, לכבוד היום הולדת. אז מזל טוב, נשיקות. מזל טוב, מזל טוב. ושתמשיכי להיות מהממת כמו שאת. ולעשות את ההורים שלך גאים, ותעשי תמיד דברים שעושים גם לך טוב. מזל טוב. אוהבים אותך המון. אוי, המון המון מזל טוב. אני מאחלת לך את כל הטוב שיש לי לנו מהציעה. את החברה הכי טובה שיש לי לבקש ואני חולה עליי. זוי, המון המון מזל טוב. את חברה מושלמת, אני אוהבת אותך הכי בעולם. תשארי תמיד כמו שאת, ותמיד אני חולה. שכל החלומות שלך יתגשמו. שתמיד תחגגי עם חברים, והפעם שיצא קורונה אז לא נורא, ולחגוג לך המשפחה, ויהיה לך כיף, ואנחנו מבטיחים
שנצא מההסגר, אז אנחנו נצא לחגוג לך, ושנעשה לך מסיבה עם החברים, ושנעשה מה שבא לך, ושתמשיכי להיות אחות ממש טובה, ואת אוהב בן. זוהי, מלא מלא מזל טוב, שיהיה לך ללמודת הכי כיפית בעולם. אל תשארי כמו שאת, אל תשתני בשביל אף אחד, ומזל טוב. זוהי, מלא מלא מזל טוב עד 120, אוהבת אותך מלא. התגעגעת. זוהי, מלא מלא מזל טוב, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, ושתישארי כמו שאת. מאחלת לנו להישאר חברות הכי טובות לנצח, אוהבת אותך. אבל בסך הכל בסדר, הכרתי מי שיהיה.